הרמת מסך 2014 עומד בסימן של מחול עכשווי. השאלה שהנחתי לדיון השנה היא בעצם מהו מחול עכשווי, ומתוך השאלה הזאת בעצם נוצרה פריסה של מבנה מסוים שאנחנו כל הזמן בוחנים אותו, שאפשר ורוצה לאפשר אלמנטים שמתייחסים לשאלה הזאת. ואני תכף אמנה אותם ואספר עליהם. נתחיל בזה שבעצם מה שאנחנו מנסים לעשות השנה זה להנחיח שיח, שהוא בעצם שיח שקודם לתוצר. אנחנו רואים את הוויית הרמת מסך כשיח שמקדם את התחום ומקדם בתוכו את היוצר. והשיח שעליו אנחנו מדברים זה שיח של העכשוויות, של מהו מחול עכשווי, שיח שבעצם שואל שאלות ומנסה לקדם גם דרך שיח תיאורטי וגם דרך עשייה בסטודיו את השאלות הענייניות על התחום. יכול להיות שיש כאן איזושהי זווית מסוימת שבעצם אנחנו אומרים אנחנו מקדמים כוריאוגרפים, אבל אנחנו גם רוצים יחד עם זה לקדם את התחום כולו. זאת אומרת, להפוך את הזירה למשהו רחב יותר. דבר נוסף שהתרחש השנה בהרמת מסך זה בעצם האופציה להעניק תמיכה לאומן שינהל מעבדה פתוחה, מעבדה שמראש לא צריכה להנחיח תוצר מופעי, אלא להוות תהליך יצירתי מסוים שבו כל התהליך הזה בעצם מונחח ליוצרים, מתוקשר החוצה, נפתח ליוצרים אחרים שלא נכללים בתוך, כן, בתוך הרמת מסך, והם יכולים לקחת בו חלק וליהנות ממנו. לאפשר לאומן לחקור, במקרה הזה ארקדי, והוא יבוא וידבר על זה, ולאפשר לחקירה שלו להזין אותנו. שאלות שעלו בעצם השנה מתוך הרמת מסך בעיסוק של היוצרים, זה בעצם העיסוק עם התחום עצמו, שאלות על התחום עצמו, איך הוא אמור להיות מיוצג, איך הוא היה מיוצג עד עכשיו, מה הנראות שלו, מה התרגלנו לראות, איזה סוג של גוף התרגלנו לראות, למה אנחנו מצפים, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על מחול, האם זה רצף של קומפוזיציה של תנועות, האם יש משהו אחר שם. יש המון התעסקות של היוצרים בעצם בתחום וניסיון באמת להבין את האלמנטים שמרכיבים אותו, לייצר שיח פנימי מאוד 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 הדוק וכנה, ולנסות מתוכו, לא מתוך איזושהי סתירה או ביטול, תוך כבוד מאוד עמוק למאיפה שהם מגיעים ומאיכן שהם צמחו, ולשאלות הם הולכים אחורה ומגיעים קדימה וכל הזמן נמצאים בשתי המקומות. המון שאלות על גוף עלו, שאלות של ייצוגים של גוף, גוף מחולי, גוף פרטי, גוף אישי. בסדר, אני חושב. אני אשמח להזמין להמשך הנושא הזה את רן בראון, האיש שכינס את כל הצד הרעיוני בהרמת מסך. רן יספר על הדברים שהוא עשה וינחיח אותם כאן. תודה. שלום. אז כמו שאיציק תיאר, אני חושב שמתחילת העבודה להרמת מסך, משהו שהיה מאוד ברור זה שיש המון מרחב לשאול שאלות ולהישאר שם ולתהות עליהם ולהתכתב עם עוד דברים מעבר ליצירה הפרטית האישית של כל אחד, ולהבין איפה היא ממוקמת ביחס להיסטוריה, איפה היא ממוקמת ביחס לשדות אחרים. וניסינו לעשות את זה באמת בכמה ערוצים. אז דבר אחד זה להשתמש בפלטפורמה שכבר קיימת ומשתמשים בה בדרך כלל רק לצורכי שיווק, וזה הפייסבוק, ולנסות להשתמש בפלטפורמה הזאת בשביל להנחיח את השאלות האלה ולשתף בתהליכים של היצירה ובנושאים שעולים במסגרת העבודה על הרמת מסך. ולהפתעתי, זאת אומרת, זה היה ניסוי מאוד מעניין, לנסות להשתמש בפייסבוק, לא בשביל לפרסם תמונות סלפי ומשפטי סטטוס, אלא לפרסם פוסטים ארוכים יותר. הם סביב 500 מילה,
שאפשר להעלות בהם איזושהי שאלה, להפנות למקום אחר, להפנות למאמר ארוך יותר, וזה היה ניסוי מעניין, ובאמת להפתעתי, יש כמעט לכל הפוסטים למעלה מ-1,000 צפיות, למעלה מ-1,000 אנשים שכל פעם קראו אותם, וגם מהתגובות והפידבקים שאני מקבל מהאנשים, וגם שחלק מהם מופיעות שם, אבל זה עבד. זאת אומרת, השימוש, יש פה איזשהו מין שימוש אולי חתרני קצת במדיה הזאת, אבל יש איזושהי אפשרות להתחיל את הדיון הזה. אז הערוץ הזה של הפייסבוק היה ערוץ אחד, והכנס שמתוכנן במסגרת הרמת מסך, הוא מקום להיפגש באופן חי, ולעשות את זה בצורה יותר מעמיקה מ-500 מילה. הכנס, הנושא שלו הוא גוף, מחול ועכשוויות. ואני חושב שבדיוק מה שאיציק אמר, זה הניסיון לברר את ההתמקמות של המחול, של המילה הזאת בכותרת, בין שני הצירים שסובבים אותה, בין גוף ועכשוויות. כי שני הדברים האלה כל הזמן משתנים. המחשבה שלנו על גוף היא משתנה, גוף הוא לא אותו דבר שאנחנו רגילים לתפוס אותו, גם הוא משתנה, ראה מקרה רנה זלווגר, אבל גם מחשביות זה משהו שכל הזמן משתנה מעצם הדבר. וההתמקמות של המחול מול שני הצירים האלה, והניסיון להבין אז מהו המחול העכשווי היום, מה היחס של המחול העכשווי אל הגוף, זה מה שעמד בבסיס של המחשבה על הכנס. ובכנס הזה ידברו אנשים שמרביתם למעשה לא מתחום המחול באופן ספציפי, אבל יש להם נגיעה אליו, וזה גם כן מתוך איזושהי מחשבה על האופן שבו המחול העכשווי היום מתכתב עם הרבה מאוד שדות מעבר לעצמו, והוא גם שואב מהם, אבל אני חושב שהרבה מאוד שדות בעצם גם מתבוננים היום במחול, ומביטים אליו כדי להבין משהו. ואני מתכוון כאן, מי שידבר בכנס זה יהיה סמדר שפי, שהיא מבקרת אומנות וחוקרת אומנות, והיא תדבר על המושג הזה של עכשוויות באומנות עכשווית. יהיה חוקר התרבות עמרי הרצוג, והוא ידבר על ההשתנות של הגוף בתרבות העכשווית, ותדבר ליאור אביצור שבאה מתחום המחול ויוצרת מחול קונטרפונקט במוזיאון תל אביב, והיא מנהלת אומנותית שותפה של פסטיבל ריקודי חדר, והיא גם עורכת יחד איתי את מעקף, והיא תדבר בדיוק על המגמות העכשוויות שיש במחול העכשווי, ותנסה למפות אותם, לאפיין אותם. החלק השני של היום, זאת אומרת זה יהיה החלק הראשון של היום, שלוש ההרצאות, וחלק השני של היום יהיה הצלבה בין תחומים, ונדבר שיחות קצרות על עם ליאור ועם סמדר, בדיוק על המקום הזה של המחול במוזיאון, והקשר בין מחול ואומנות, ועומרי ואני נדבר על העירום במחול, על הופעתו המחודשת, או עכשיו האינפלציה שיש בהופעות של גוף עירום במחול העכשווי. וזהו, ובגדול זה באמת התוכנית היא להעלות ב-21 בנובמבר, יום שישי, בין 11 ל-2, אתם כולכם כמובן יותר ממוזמנים. וזה מקום להעלות בו שאלות, גם לשקף דברים שקורים, גם להעלות מחשבות, גם להעלות מחשבות ביקורתיות על זה. אבל בעיקר, ואני חושב שזה הדגש העיקרי שניתן, גם במהלך השיח שלנו על העבודות, במהלך העבודה, גם בפוסטים וגם בכנס, זה הרלוונטיות והנגיעה וההשתנות הספציפית שהדברים האלה מקבלים כשהם נפגשים בתרבות הישראלית וכשהם נפגשים כאן בישראל, והמשמעות של עכשוויות כאן והמשמעות של גוף עירום כאן והמחשבות של מחול ואומנות כאן והמשמעות של הביקורת או ההתכתבות עם נושאים של חברה ותרבות כאן בישראל ואיך המחול העכשווי הישראלי עושה את זה. אז אני מקווה שיהיה מאוד מעניין, אני מאוד סקרן לקראת היום הזה, ואתם מוזמנים. תודה. שלום. אז קודם כל אני חושב שזה חשוב להודות לאיציק על היוזמה הזאת, כי זה לא מובן מאליו שפסטיבל שבאמת רגיל לסוג מסוים של הנחחה של מחול, לאפשר סוג אחר, לאפשר מעבדה, שבעצם אין לה
אין לה תוצר באופן שאנחנו רגילים אליו בהרמת מסך, ואני חושב שלקחתי את האתגר הזה, והוא אתגר אותי במהלך עצם זה שהבנתי שלקחתי את האתגר הזה. זאת אומרת, זה היה דבר אחד לקבל את ההצעה, וזה היה דבר מאוד מורכב להבין מה ההצעה דורשת ממני בחזרה. והמעבדה שאנחנו עושים קשורה לסאונד, קשורה לסאונד כאלמנט בתוך עולם המחול, אלמנט שאולי אפשר לתהות עליו מה החשיבות שלו. וההסתכלות שלנו על סאונד היא דווקא, המקרה בוחן שבחרנו היא דווקא מהספירה החברתית, זאת אומרת לראות איך סאונד מכונן כוריאוגרפיה בחוץ. הדוגמה הכי בנאלית אולי זה אזעקה או צפירה שיש להם דרך מאוד מסוימת שמהנדסת אותנו לתוך תנוחה מסוימת או תנועה מסוימת. וזה רק מקרה בוחן אחד, ואנחנו מסתכלים על בעצם כל מיני אופציות בהן ההנחכה של סאונד או תרבות של סאונד מכוננת איזושהי כוריאוגרפיה. והתוצאה של המעבדה הזאת, שזה גם, כי הקריאה אומרת שלא צריך להיות תוצר, אבל אני חושב ש... או לא תוצר שאנחנו מכירים כסוגו. מה שיקרה בעצם זה שלושה ימים, זה שלושה ימים של אירועים שיש בהם הרצאות, מפגשים עם אמנים מארץ ומחול, שכולם תוהים על השאלה הזאת, על הקשר בין סאונד ופרפורמנס. אז האירוע הזה התרחש במקביל לאירועים שיקרו פה, בין ה-20 עד ה-22 בנובמבר. זה אירוע שיקרה במחסן 2. ואליו מוזמנים, אני אמנה אולי כמה מהאורחים שיהיו, יגיע לפה מוזיקולוג של אנה תרז לקירסמאקר, שבמהלך המחקר עשיתי איתו רעיון נרחב בקשר בין איך מוזיקה מגיבה או איך סאונד מגיב לתמורות חברתיות חשובות, מהמהפכה הצרפתית ועד היום. תתארח עוצרת ממוזיאון פתח תקווה שתדבר על פרויקט של אומנית שעשתה הלחנה של תוכנית המתאר של ירושלים, הלחנה שקרתה בסופו של דבר בתוך המליאה, זאת אומרת, שרו את תוכנית המתאר של ירושלים בתוך המליאה של ירושלים. איזשהו פרויקט מאוד מעניין באיך הוא נוצר ואיזה כוריאוגרפיה הוא ייצר בתוך אולם המליאה של עיריית ירושלים. התארח מוחמד ג'בלי, שהוא חוקר אחד היוזמים של ג'אפה פרויקט, שזה פרויקט לאיסוף היסטוריה אלטרנטיבית של יפו, היסטוריה שבעל פה. ויש עוד רשימה של אורחים, ובאמת הרעיון של כל המעבדה זה לחשוף את המימד הזה, לחשוף את היכולת לקרוא אותו אולי בצורה אחרת, בצורה יותר ביקורתית, בצורה למקם אותו, איך אנחנו מתייחסים אליו על הבמה, אבל איך אנחנו גם מתייחסים אליו בחוץ. וזה יכלול גם אירועים פרפורמטיביים, זאת אומרת, יהיו אינטרוונצ'נס של אומנים, ויהיה גם מספר מופעים, שבאמת הפריזמה הזאת של ההסתכלות, הסאונד בהם הוא אפשר להגיד חלק אינטגרלי או שווה ערך, אולי אפילו מוגבר משאר האלמנטים. תודה רבה.
and imagine you would be in an experiment like I just shown you, but for periods of time, for long periods of times, several hours per day, your brain would probably think and disembody the real hand and start embodying the other hand. And this is actually what we've tried to test with a few examples and studies, developing models, mathematical models, when selfhood is ascribed to the fake hand. This is what's shown on the right side. And then we've also looking at the brain signals that are involved in this. However, another example of what bodily aspects of consciousness are phantom limb sensations. This is even one more level forward. You can feel having a body without actually having that body part attached to your body. Here, the right upper arm of this patient is completely missing, but what he feels is the persistence of a flesh-like hand on the right side. And what is striking is that this hand here on the right side is felt in a similar way as that on the left side. So now, as a statistician, what's my response? Show me the data. Dude, you're talking chances. I do chances all day long. Tell me all about chances. Let's talk chances. Let's talk chances. So I say, okay, great. So like, do I go from like a 30% chance to a 60% chance? Like, where are we? When I see him at a party and other people are really drawn to him, when I see her hold court, basically when I look at my partner, radiant and confident, probably the biggest turn on across the board. Radiant as in self-sustaining, I look at this person, by the way, in desire people rarely talk about it when we are blended into 1.5 centimeters from each other. I don't know in inches how much that is. But it's also not when the other person is that far apart that you no longer see them. It's when I'm looking at my partner from a comfortable distance. People have proposed this is how we have to study self. The most famous statement in Western philophilosophy, René Descartes, is marked on the screen, cogito ergo sum. And in this space, in me and the other, therefore I am. So this puts really a high-level cognition, memory, the example before, now thinking and thought, as the way we should understand the self. And probably most of us, sometimes including me, think. And the stories that could be told. I'm going to argue this is wrong. I remember growing up, I'd be frustrated at how my own parents would lie to me. Using numbers. Not even in
monkeys are closest relative. Look, if I've told you once, I've told you a thousand times. So we need to have an approach. Dad, you've only told me 17 times. And twice it wasn't. A mirror, self-recognition. I think that's one of the reasons I got a PhD in statistics. And I always wanted to know. I'm going to argue this is not low level.
אני ושני בחרנו במסגרת ההצעה של הכל קורה שהיה לרמת מסע, כמו שהייתי קרא להם מומחים לחיים, אז בחרנו את אלה שהכי טובים בלהיות ילדים, וזה בעצם ילדים בעצמם. ננצל את הכמה דקות האלה לספר לכם, להגיד כמה מילים על התהליך, על הבחירות שלנו, וקצת ממה שנראה בסופו של דבר, מה שיהיה על הבמה. אז באמת, כמו שאמרנו, אנחנו עדיין בעיצומו של תהליך, זאת אומרת שיש עוד שבועיים עד שהעבודה הזאת תעלה, ואנחנו כל הזמן בתהליך, ובעצם גם הרגע הזה שיהיה עוד שבועיים שהילדים יעלו על הבמה, הוא בעצם גם איזושהי נקודה בתהליך שבעצם הייתה יכולה להמשיך, היינו יכולים להמשיך את המפגשים האלה. אז באמת כמה, מה? כן. כאילו בהקשר של התהליך הזה גם איזשהו המשך למפגש הזה ביני ובין שני. אנחנו תמיד מתחילים לעבוד מתוך איזשהו מפגש. בהתחלה זה היה מפגש ביני לבינה, שיצר עבודה מסוימת. את רוצה להגיד את משהו על זה? בעצם זאת תהיה העבודה השלישית שאנחנו עושים ביחד. העבודה השנייה הייתה בעצם גם סוג של מפגש של כוריאוגרפיה שאני ושני כתבנו עם עוד איזשהו אלמנט חיצוני שהכנסנו לתוך העבודה, במקרה ההוא זה היה כלב, שלא ידענו עליו הרבה, אבל ברגע שנכנסנו איתו לסטודיו, אז האמת שלא נכנסנו איתו גם כל כך לסטודיו, הבאנו אותו לבמה, ודי מה שהוא עשה זה היה חופשי ולא ידוע, בעצם על הבמה די גילינו שכל מה שהוא עושה זה מתחכך בנו בכל מיני דרכים. ובהמשך לזה אז חשבנו עם מה מעניין אותנו להיפגש, ובאמת עניין אותנו להביא ילדים, למלא את הבמה הזאת בילדים. בחרנו, אספנו 9 ילדים בשביל להפגיש אותם שוב עם דרכים של עבודה כוריאוגרפית, ולראות איך הם מגיבים לזה במקום התודעתי והגופני שלהם. תמיד מה שמעניין אותנו בתוך החיפוש הוא משהו שהוא הדבר שיהיה הכי פשוט וייצור כמה שיותר אפקט עם כמה שיותר משמעויות. רוצה להוסיף משהו? מה? לתאר קצת. כן, אנחנו, העבודה עם הילדים היא קודם כל לראות מה הם מביאים, להבין מהו החומר מתוך המפגש הזה, להתחיל לעבוד. במובן הזה זה היה קצת כמו להתחיל בתוך חלל שהוא לגמרי שחור וסגור, בעצם האור היחידי שנכנס לתוך הדבר הזה זה היה הילדים עצמם. עוד אחד מהדברים שהם הביאו זה היה האייפונים שלהם כמובן, אז יש משחק עם האייפונים שהם עושים. אנחנו לוקחים הרבה זמן לשהות על הדברים בשביל שהקהל יוכל פשוט להתבונן בהם כפי שהם. אין לנו שום, זאת אומרת, אנחנו משתדלים שלא לגייס אותם לאיזושהי אמירה שלנו היוצרים, אלא להביא אותם כמה שניתן. באמת אחד מהנושאים שעלו תוך כדי העבודה ותוך כדי המפגש וההתנסות זה בעצם עניין של שליטה, גם מבחינת איך אנחנו שולטים בהם בתור כוריאוגרפים ועל מה שנוצר על הבמה, וגם בינם לבין עצמם, ובתכלס כאילו אפשר להגיד את זה על כל האנושות, שיש את עניין השליטה הזה שכל הזמן
מישהו מנסה לשלוט במשהו. ובאמת היה שם איזשהו חיפוש של להבין איך אפשר להביא אותה מבלי שזה יהיה, או על מנת שזה יהיה טבעי ונכון להם וכמה שפחות מודבק מבחינת נושאים שאנחנו קופים על העבודה. יש עוד מאפיינים לעבודה, למשל אין סאונד חיצוני, כל הסאונד שמגיע הוא מתוך הבמה עצמה, מתוך הפעולות שלהם. עוד משהו על מה שהם עושים? על הפעולות? האמת, אתם יכולים לשאול שאלות? לא. לא רוצים? לא. יאללה. אז תודה רבה. Holly came from Miami, FLA, hitchhiked away across USA, plucked her eyebrows on the way, shaved her legs and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Take a walk on the wild side. Said, hey babe, take a walk on the wild side. And the colored girls go do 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 do. City is the place where they said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey Joe, take a walk on the wild side. Sugar Plum Fairy came and hit the streets, looking for soul food and a place to eat. To the Apollo, you should have seen him go, go, go. They said, hey sugar, take a walk on the wild side. I said, hey babe, take a walk on the wild side. All right. Ha. Jackie is just speeding away, thought she was James Dean for a day. Then I guess she had to crash. Valium would have helped that fast. She said, hey babe, take a walk on the wild side. I said, hey honey, take a walk on the wild side. And the colored girls say, do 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 do.
Christian debut of the latest music video. Say hello, wave bye-bye. It's Tiger Love with Pussycat K.
תבואו לראות את כל השפע, אתם מוזמנים, יש היגיון בדברים. להתראות, תודה שבאתם.